פסח הסתיים לא מזמן, וכמו כל שנה, מאות אלפי ישראלים יוצאים לחגוג את חג המימונה. השנה, צוות התוכנית החליט לבקר באחת המשפחות בטבעון, ולראות כיצד הם חוגגים את חג המימונה. כתבתו של רומן לוינגרד. אז אנחנו לוקחים ירק, הירק מסמן את הירוק, את הטוב, את הטבע, והלבן את הלב, את הנשמה הצחה, את הלובן שלנו. אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אורך ימים מימינך ומשמאלך, ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים והאדם. טן טרררם פם פם, טן טרררם פם פם, كركب إلى الله أعمالك وترتبط خميماتك. تن ترررم تن تن، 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 تن ترررم تن تن. יוסיפו לך שנות חיים. טן טרררם טן טן, טן טרררם פם פם, טן טרררם פם פם, בין אלוהים והאדם ומצא חן ושכל טוב ויוסיפו לך שנות חיים. טן טרררם פם פם. המימונה היא למעשה חג במסורת של יהודי צפון אפריקה, שבו כל אחד מהקהילות שנגמר הפסח או כשמתחיל יום טוב שאפשר כבר לאכול חמץ, אז אנחנו פותחים את הדלתות. זה חג של דלת פתוחה, שאנחנו מברכים אחד את השני, ותרבחו צעדו, שתתרווח ותסעד. המימונה הוא היגוי עממי שלמעשה המילה אמונה, שאנחנו מאמינים בבואו של משיח בן דוד בעזרת השם, מי ייתן. ובליל המימונה אנחנו נוהגים כל יהודי צפון אפריקה למעשה לאכול דברים מתוקים, שיהיה לנו מתוק כל השנה. זה בערך חג המימונה. מישהו צבא אדום, מן הלול מודיע גבר כי יאיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעליים, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהץ את מטה ומוחק שני. כולם היא אמיתית היא, ולא דמל ולא דגל ולא עוד, עבר מאחוריה היא גורחה אל הדמעות. היא אמיתית היא
צופה אל הבאות, העבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות. טן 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 טן